שלהם, 100 דולר פעם ראשונה, 100 דולר פעם שנייה, 100 דולר פעם שלישית, לא מתקבלים. שלום שמעון. וברכה. מאיפה בעצם התחיל הרעיון של מכירות פומביות בעולם? מכירות פומביות היו כבר בתקופות פרה-היסטוריות. תקופה מודרנית החלה בעצם בסביב 1700, כאשר הקיסרות האוסטרו-הונגרית החלה במכירת דברי אומנות של אצילים, בתוך מטרה לתת לאצילים איזושהי דרך להפוך את רכושם למזומנים כאשר הם נקלעו לקשיים. עכשיו, מה באמת מוכרים במכירה פומבית? כל דבר? כל יצירת אומנות? לא, בהחלט לא. יצירות אומנות שנמכרות במכירות פומביות הן בעצם יצירות אומנות של אמנים שכירים ומוכרים, אם אנחנו מדברים על אומנות פלסטית, ובאמנות דקורטיבית, פריטים שהם בעלי ערך כספי, בעלי ערך, או ערך אמנותי גבוה או לפחות סביר. כשאתה אומר אומנים שכירים, אתה מתכוון שאי אפשר, אני לא יכולה לבוא לך עם יצירה של אומן שהוא לא מוכר, לא מוערך, ועד היום הוא לא נמכר ממש? נדיר מאוד. בשוליים, לעתים מאוד רחוקות, יכול להיות מצב שאמן לא מוכר עם אחר, אבל לא על בסיס קבוע, זה תהיה דרך כלל מכירה חד פעמית. מה באמת הופך אומן ללהיות אומן שכיר שרוצים ומבקשים את העבודות שלו ומשלמים עליהם גם הרבה כסף? טוב, אם הייתה לנו תשובה מוחלטת, היינו יודעים הרבה יותר. אבל אפשר לשלוח מתכון לכל אמנים. מתכון לכל אמן, כי יש הרבה מאוד אמנים, הייתי אומר רוב האמנים, מעוניינים להפוך להיות אמנים שכירים. הפרמטר המרכזי בסופו של דבר הוא השכירות הקבועה, זאת אומרת שאדם שרוכש תמונה יוכל לדעת שאם בעוד שנה או בעוד 5 שנים ירצה למכור אותה מאלף ואחת סיבות, יוכל לקבל חזרה לפחות את רוב כספו, הוא מעדיף כמובן שיקבל אפילו יותר. מה באמת טווח המחירים? טווח המחירים כמובן משתנה מפריט לפריט, ממחירה למחירה. רוב דברי האמנות נמכרים במחיר ממוצע של בין כמה מאות ועד כמה אלפים, כאשר יש גם עשרות אלפים, אבל זה כבר די חריג. שמעון, מה באמת המגמות שתופסות היום בשוק מבחינת אומנות? כיוון בכל העולם וגם בארץ בשנים האחרונות הוא חזרה לאומנות הוויזואלית הנעימה, הנוחה. הדברים המופשטים נחלשו קצת בשנים האחרונות. המגמה העולמית משפיעה גם על מה שקורה בארץ מבחינת אומנות? בהחלט. השוק הישראלי, כמו כל דבר, לוקח בין חצי שנה לשנתיים ומגיע גם לארץ. נמכר. תודה רבה.